התקשורת מותר לפרסם. אייל גולן, אולי הזמר הכי מצליח בישראל, הוא הזמר החשוד בקיום יחסי מין עם קטינות ובהתחתן לשימוש בסמים. היום הגיע שלב החקירות, בשעות הבוקר הגיעו שוטרים למלונו של גולן ועיכבו אותו לחקירה, חקירה שמתנהלת זה 12 שעות. במקביל נעצרו לחקירה אביו, יחצן מסיבות ואיש עסקים ותקשורת. גולן עצמו טען בחקירה כי לא ידע את גילן האמיתי של שתי הנערות. נפתח בדיווח של כתבנו לענייני משטרה, דורון הרמן. אייל, אתה רוצה להגיד משהו על מה שהמשטרה רוצה לעשות? תעזוב אותי, משבוך את המצלמה ושבוך את הפעם. לא, אייל, אנחנו לא נגדך. אייל, אנחנו לא נגדך. כן, אבל אין אתה מגיע עם זה. אנחנו רק רוצים לה... אייל, אבל מה התגובה שלך? משבוך את הפעמים. לא, פתעת, שמי, זה שטח ציבורי אבל. חברים, זה שטח ציבורי. הטשטוש הוא שר. אייל גולן הוא הזמר המפורסם שחשוד בעבירות מין. עד לפני שבוע, הזמר הלאומי, השופט, המנחה, הוא מודל לחיקוי בקרב צעירים רבים. מהיום גולן עומד במרכזה של פרשה, הכוללת על פי החשד, סרסור, זנות וסמים. נכון לעכשיו אנחנו מנועים מלתת תגובה מתייחסת לחקירה. אנחנו נמתין להחלטת משטרת ישראל ימ"ר תל אביב. לך שתתקבל החלטה, תועבר עליכם הודעה מסודרת. החל משעות הבוקר חוקרי אמר תל אביב בפיקודם של גדי אשת וניסים דאודי ביצעו מעצרים, חלק מהשמות היו מוכרים, אחרים נשמרו היטב במשך חודשים. הוא זומן לחקירה, הוא ישיב בצורה עניינית, עדיין טרם ברור אם בכלל ומה חלקו בפרשייה. אז איך עבדה השיטה? אביו של אייל גולן, יחד עם המנהל והיחצן, יתרו צעירות בגילאי 15-19. הם סיפרו להם שהם מכירים את אייל גולן וזמרים מפורסמים אחרים ופיתו אותם להגיע למסיבות האלה. שם, על פי החשד, הם קיימו יחסי מין עם הגברים שנכחו בחדר ואף השתמשו במחיצתם בסמים. אייל, מה נשמע, אייל? אייל, מה נשמע? תגובה ראשונה? חבל שנגמר. כן? אייל. איך היה הופעה? כבר בלילה הראשון שבו התפוצצה הפרשה כאן בערוץ 10 ניסינו לקבל את תגובתו של גולן. ביציאתו מהמלון הוא התייחס לחשדות באופן יחסית מאופק. היי אייל, אפשר כמה מילים לחדשת ערוץ 10 על מה שקרה? על מה? אני לא מדבר, אני לא מבין, אני לא מדבר. על המשטרה שאמרה שאולי אתה חשוד. המשטרה אמרה שאני חשוד במה? ביחסי מין עם קטינה בת 15. זה לא קשור אליי. מה אתה אומר? לא, באמת. באמת שאני לא יודע מה אתה אומר. כמו שאנחנו רגיל יוצאים לבלות. לא, אבל למה המשטרה אומרת שזה אתה? המשטרה לא יודע מה היא אומרת, אני לא יודע על איזה מה אתה מדבר בכלל. מאוחר יותר באותו הלילה בצאתו ממועדון, אייל גולן היה עצבני, במיוחד לאחר שהבלוגר עמרי חיון פרסם את שמו. אייל, אתה רוצה להגיד משהו על מה שהמשטרה רוצה לעשות? תעזוב אותי, משבוך את המצלמה ושבוך את הפעם. לא, אייל, אנחנו לא נגדך. אייל, אנחנו לא נגדך. כן, אבל אין אתה מגיע עם זה. אנחנו רק רוצים לה... אייל, אבל מה התגובה שלך? משבוך את הפעמים. לא, פתעת, שמי, זה שטח ציבורי אבל. חברים, זה שטח ציבורי. יום למחרת, אייל גולן המשיך להופיע באומן 17, שם הוא פגש את עובדי השבק ושיתף אותם בתחושות שלו מעל הבמה. אייל, יש לך פה הזדמנות להגיד מה באמת קרה. תנצל את ההזדמנות הזאת. יום לא קל. עברתי יום לא קל. אבל אני חושב שהדבר שמנצח הכל זה מוזיקה. ולעשות שמח ולשמח. בשביל זה אני פה. יש גולן בא להם, הוא עדיין. עכשיו יש לו תן. אז מה המשטרה מייחסת לכל החשודים שנעצרו הבוקר? אייל גולן חשוד בבעילה אסורה בהסכמה של שתי נערות בנות 15, כלומר קיום יחסי מין בהסכמה מלאה אמנם עם מי שלא מלאו לה 16 שנה. עבירה שהעונש המקסימלי שלה הוא עד 5 שנות מאסר. מעבר לכך, גולן חשוד שסיפק סמים לקטינות. ימותו הקנאים! היי, יאן, מלך ישראל! מישהו קרא לך מהמשטרה? דיברו איתך מהמשטרה?
אביו של אייל גולן, שנעצר הבוקר, חשוד בפעילה אסורה בהסכמה, סרסור של נערות צעירות למסיבות והדחה לסמים. אפילו הלקוח שלי לא יודע מה מייחסים לו, כי הוא עוד לא נחקר. ברגע שהוא יחקר, הוא ידע במה הוא חשוד. איש התקשורת שנעצר, חשוד בפעילה אסורה בהסכמה, באירוע חד פעמי. זה פעם ראשונה שהמשטרה מביאה לספסל החשודים בבית משפט אדם שכל חטאו הוא שהוא מפורסם על מנת להדיר את הפרשה. זאת לא פעם ראשונה. אני מכיר אותו אישית. אין שום סיכוי שהוא ביצע עבירה פלילית. המנהל בחברה של אייל גולן חשוד בפעילה אסורה בהסכמה, סרסור בצעירות והדחה לשימוש בסמים. היחצן התל אביבי חשוד בפעילה אסורה בהסכמה, סרסור והדחה לשימוש בסמים. בשלב הזה, חמישה חשודים, חשדות חמורים מאוד. המשטרה צריכה להכריע הערב מי מהם יישלח למעצר ומי ישוחרר למעצר בית. ומחוץ למשטרת תל אביב, שם מתקיימת החקירה, אתה נמצא שם דור... הכרתי את האנשים, אני ועוד חברה, ראיתם אולי שהרחצן של האבא שלי, לקח אותנו לשם. מה, הוא קשר אליכם, אבא של? כן, ולקח אותי ועוד חברה. שין מתארת איך התקרבה לאייל גולן. התקרבנו לפני שנה, אבא של קירב אותי עוד יותר אליו. כי הוא רצה שאני ממש אכיר אותו, אני לא יודעת למה. ולא יודעת איך. וככה אני הכרתי אותו. זה הגיע כאילו למצב לא... הם מציבים גם לא נעימים. כמו שאני לא רוצה, והוא מנסה להכריח אותי ודברים כאלה. אני הגעתי לבית של אייל גולן רק בגלל אבא שלו. הרוב זה אבא שלו. הגעתי. לא, זה לא לחיצה. זה אני כבר רציתי את הכיתה, זה רק לראות אותו בן אדם. אני הכרתי אותו לפני, אבל לא הכרתי אותו באופן אישי, כאילו. הגעתי אותו בתור זמר, מצליח וזה. אני לא מאשימה אותו בכלום. מה הוא אמר לך? הוא אמר לי כל מיני דברים, אייל רוצה להכיר אותך, שאני מעניינת אותו ודברים כאלה. וככה זה התגלגל כל הסיפור הזה. אבל הבעיה זה שאני מצאתי לו את ההסכמה המלאה שלי בהכל. בהכל. זה כאילו, אני רציתי את זה. שין, שהייתה מוקסמת מקרבתה לכוכב הנוצץ, מוסרת תיאור שמסגיר את תמימותה. אני לא ידעתי בכלל איך אני הגעתי אליו. זה היה קשה לי להבין. זה כאילו, הוא מפורסם. כל כמה זמן נפגשתם? כל כמה ימים. או שהייתי הולכת אליו, או שהוא היה בא לקחת אותי. גם היה מישהו בא לקחת אותי מבית ספר. הוא בעצמו? הוא בעצמו. או שהוא היה שלח את הנהג שלו. הוא ידע שאת בבית ספר. כן. בהתחלה הוא לא ידע שאני בבית ספר, רק אחר כך אני גיליתי לו את זה. הייתי שנת אצלו. גם קיבלתי ממנו הרבה דברים שהייתי רוצה, כמו הטבעות שקיבלתי ממנו, עם יהלומים, הכל. שין הגשימה חלום, היא הפכה לקרובה ביותר שאפשר לזמר שהעריצה. תתארי לי מסיבה כזאת שהיית שותפה לה. נכנסים בנות, בלי סוף, בת יוצאת, בת נכנסת מחדר, שמים כמה שקיצה על שולחנות. כאילו, איזה סמים שאת רוצה, מכל המסחרים. ורק בנות צעירות? כן. כמה גברים? יש 10 גברים. ויש עוד, יש עוד כאילו מפורסמים שמעורבים בזה. יותר ממה שפורסם? כן, יותר ממה שפורסם. שאני נוכחה לזה. כשהיו הסמים האלה, הבנות לקחו לבד או הציעו להם? איך זה הלך בדיוק? הם לקחו לבד. הבנות ידעו כבר מה זה. אני לא יודעת מאיפה הם ידעו, ילדות קטנות. אני כבר כמה פעמים אני לקחתי מהבנות את זה וזרקתי להם את זה. הזמרים המסוימים האלה התעצבנו עליי, למה אני עושה את זה? אבל אני לא יודעת מה להגיב, כי הם ילדות קטנות, הם לא יודעת מה הם עושות עוד. זה להרוס להם את החיים. כשאת היית איתה, לא ידעת על שאר הבנות? לא. אני ידעתי רק על שתי בנות שהיו חברות שלי. ידעת אבל שיש שם קטינות, נכון? ידעתי. בתוך המסיבות היו כל הזמן בנות כאילו צעירות? קטינות. והם אמרו שם גדולות. אבל הבעיה זה לא בו. זה הבעיה בבנות, שהם לא אמרו לו את האמת. כי אם לא, כי הוא לא היה מתקרב אליהם. בגלל שזה קריירה. שין יצאה מהרגע הראשון להגנתו של אייל גולן. היא התייצבה לימינו. היא מתעקשת שהוא לא אשם. בפעם האחרונה שראיתי אותו, הוא דיבר איתי על זה.
שהוא מפחד שזה יגיע למשטרה, והוא יודע שזה הגיע עכשיו למשטרה, על הגיל. ואני כאילו... אני כאילו, ממש כאילו, פחדתי בהתחלה שזה יגיע למשטרה. את מבינה שזו בעייתי לקיים יחסי מין עם קטינות? אבל זה היה ברצון שלהם. זה לא שהם סירבו לזה, הוא עשה את זה בכוח או משהו. זה היה ברצון של כולם, שם. אף אחד לא ניסה להשפיע... אבא שלו ניסה כמה שהוא יכול. אבא שלו כאילו דיבר איתו, ולא יודעת מה הוא עשה לו. בהתחלה זה אבא שלו הביא לו את כל הבנות הצעירות. הוא בהתחלה לא יודע בנות כמה הם בכלל. את לא הרגע שניצלו אותך? לא. כן, זה היה מהרצון שלי. תסבירי לי רגע, אבל מה, כאילו, מה הביא אותך למקום הזה? אני רציתי כל כך את הזמר הזה, שלא אכפתי כבר מכלום. פיניתי לי בכל דרך את הדרך לזה. הוא קנה לך דברים? כן. מה? טבעות, שרשראות, צמידים, בגדים שהייתי צריכה, כסף שהייתי צריכה, הוא היה מביא לי. תיקים, נעליים. מה זה עשה לך, כל הסיפור הזה? ממש קשה. אני לא יכולה לדבר איתו אפילו על זה. אני מפחדת לדבר. אבל אני חושבת שזה לא צודק כאילו מה שעושים לאייל. כי בגלל שהוא זמר מנסים להפיל אותו. מה התחושה שלך בהסתכלות אחורנית? לא, לא, יכלתי למנוע את זה. כי? כי הן ילדות קטנות, הן לא יודעות מה הן מסורות. גם... גם את ילדה. אבל יש לי עדיין את המידע כאילו שאני יודעת על עצמי. איך אני עושה את זה, ואיך אני יודעת כאילו מה לעשות. ודבר שאני, זה היה מהרצון האישי שלי. אני כל כך רציתי את הזמר הזה שלא היה אכפת לי כבר מכלום. כמה ימים לאחר הראיון חזרנו לשין. רק עכשיו היא מתחילה לעכל את ממדי הפרשה שהשתלטה על חייה. ימים ממש קשים. אני רוצה שיפסיקו להתקשר אליי, שיפסיקו להתקשר להורים שלי, זה מטריד. הרגשה לא נעימה. אין לזה כבר שליטה. מה שהולך. איך את מרגישה? רע, ממש רע, עם כל הסיפור הזה. התחלתי לקלוט כאילו מה הולך בכל הסיפור הזה. ואחת השאלות שעולות ביום הזה, איך הפרשה תשפיע על הקריירה של הזמר, אולי המצליח ביותר במדינה. שלום חן. שלום תמר. מסוג הימים שבהם הפלילים והתרבות מתערבבים זה בזה. יש יותר מדי ימים כאלה, ובאמת, אייל גולן הוא נחשב כבר שנים לזמר הכי מרוויח בישראל. נוסיף לזה את הקריירה הטלוויזיונית שלו, המאוד מסגשגת, הוא מרוויח כמעט 20 מיליון שקלים בשנה. אז איך זה ישפיע עליו? אנחנו יודעים שההופעות המתוכננות לו, הופעות שהוא מקבל עליהם עשרות אלפי שקלים בממוצע בערב, ההופעות האלה עדיין לא בוטלו, אבל הקריירה הטלוויזיונית כבר ספגה מכה מאוד קשה. היום, דקות ספורות אחרי שנודע דבר העיכוב שלו לחקירה, אז אחיינית קשת הוציאה הודעה מפורשת שאייל גולן הושעה מתפקידו כשופט בכוכב הבא, וגם אייל גולן קורא לך התוכנית בערוץ 24, ההפקה שלה הוקפאה. אז גורמים בזמר המזרחי מעריכים שאם השם שלו לא יתואר בקרוב, עלולים להיות כאן הפסדים של מאות אלפי שקלים או מיליוני שקלים. עוד פרטים בכתבה הבאה. אייל גולן הפך בשנים האחרונות מזמר למותג. הוא השתלט לא רק על קיסריה, אלא גם על מסך הטלוויזיה. יש לך קול חזק. ברור. אני לפי הפנים שלה רואה שהיא הייתה מבסוטה מהשיר שלי הכי הרבה. אוקיי. גם כתב האישום שהוגש נגדו בגין העלמות מס לפני כחודש לא הצליח לערער את מעמדו, אבל הפרשה הזאת זה כבר סיפור אחר. לנוכח ההתפתחויות, נמסר היום מקשת, אנו משאים את השתתפותו של אייל גולן כשופט בכוכב הבא. כמו כן, משאים את הפקת העונה הבאה של התוכנית אייל גולן קורא לך. ההחלטה נעשתה בתיאום עם אייל גולן ומנהליו. תגידי לי אם באת אליי ליום או שאת נשארת. היום הוא נחקר, אבל במהלך השבוע האחרון, מאז פורסמה הפרשה, כששמו עדיין לא הותר לפרסום, גולן המשיך להופיע כרגיל, אם זה מול אנשי משרד הביטחון. אני מקווה שעוד כמה ימים זה מה אחרינו. ואפילו בבת מצווה. בינתיים הוא לא ביטל הופעות מתוכננות, אבל את הנזק התדמיתי יהיה קשה לשקם. אני גם מכיר אותו כאדם עם אישיות ומוסר גבוה, שספק אם הוא היה מועד. זו דמות אחרת לגמרי ממה שהציגו כאן, כאילו
אין מצב שזה אמיתי. מלבד חבריו הטובים, גם העריציו של אייל מסרבים להאמין לחשדות נגדו. אוהבים אותך, אתה חף מפשע, איתך לאורך כל הדרך, שיהיה בהצלחה. אנחנו עם אייל עד הסוף, הוא הכוכב שלנו. אני איתך רק שיגמר. הם רק כמה דוגמאות לאלפי התגובות שנכתבו היום בפייסבוק. הרצל משה היה מנהלו האישי של גולן כשהיה תחת ניהולו של ישי בן צור לפני כ8 שנים, כשעוד היה נשוי לאילנית לוי. אייל של היום קצת השתנה מאז. פעם אישית איתי היה פעם ככה, היום פחות. קסם מעבר עיני חכמים. יוסי גיספן, שכתב לגולן יותר מ-30 שירים ומאמין בחפותו, כבר כתב בעבורו שיר חדש לרגע שבו, הוא מאמין, תוכח חפותו של הזמר הנערץ. האמת היא שכבר השיר נכתב, והוא נכתב עם הרבה כאב, עם הרבה צער, עם הרבה מבוכה, ו... כשהוא יצא החוצה בעזרת השם ויחייך שוב, אני מניח שהוא יתחבר לשיר הזה. קוראים לשיר ברחוב החמלה. בסיקור הפרשה השתתפו כתבינו מאור צור, אלי לוי וניקול יוחין, ואז אמר מאור אדרי, זומן היום לתת עדות בפרשה הזו. בראיון לתוכנית 60, טלי מורנו ואלון בן דוד, הוא מבקש היום לחשוף את שמו ואומר, אין לי שום קשר לפרשה. עקבתי קצת, אתה יודע, מדי פעם. כל מה שקרה ושמעתי, היה מדובר על שתי זמרים. שתי זמרים שלא יכולים להגיד מי הם, אז. וחשוב לי להבהיר שהזמר השני שמעורב בסיפור הזה, זה לא הייתי אני, כי אני רק הבוקר קיבלתי טלפון, אתמול סליחה, קיבלתי טלפון, אמרו לי תגיע, שאלו אותי כל מיני שאלות, ראו שאין קשר. הם זרקו לך אבל שמות בשאלות? הם זרקו. כן, זרקו אבל. חוץ מהשניים האלה עוד מישהו? לא, ש... לא. השניים שכולנו... לא, על זמרים? כן. אחד. רק יודע, עליו. השני אני לא יודע. הם לא אמרו לך עוד לא. שם. לא. הבנתי. ורק שאלו כל הזמן, מה ראית שם במועדון? כן, אם אני במועדון. מכיר, אם יצא לי לראות, אם הייתי איתם בחפלות אי פעם. ככה הם קוראים לזה היום? חפלות? חפלות, כן. חפלות קריוקי כזה. אנחנו נעים בין שני הסיפורים הגדולים של היום הזה, המקומים. זה אני, אייל גולן, הוא הזמר שחשוד בבעילת קטינות. המשטרה אמרה שאני חשוד במה? ביחסי מיני קטינה ב-15. לא קשור אליי, אני לא יודע מה אתה מדבר. לאחר שנעצר היום על ידי המשטרה, הוא טוען, לא ידעתי את גילן. עכשיו אנחנו מנועים לתת תגובה מתייחסת לחקירה. אייל נמצא פה, אבל אין תגובה. אייל גולן קורא לך? הייתי לבן של אייל גולן, רק בגלל אבא שלו, לקח אותי בעוד חברה, לקח אותי בעניין. הרעיון הראשון עם אחת הנערות שהעידו במשטרה ומתארת את שיטת הפיתוי לכאורה צעד אחר צעד. אבא של קירב אותי עוד יותר אליו, והוא רצה שאני ממש אפי אותו, אני לא יודעת למה. זה הגיע, ולחציבים גם לא נעימים, אני לא רוצה, והוא מנסה להפריח אותי. בעוד המערב עומד לסגור הסכם...